שימו לב. U שווה E פחות I total כפול R שווה 60 פחות 0 כפול 10 שווה 60. וזה כלל ברזל. אתם תראו שסוללה, הדבר הזה בעצם E ו-R קטן מייצג לנו סוללה אמיתית. יש לנו את הקעם, נגיד 1.5 וולט, והתנגדות פנימית, שזה נובע מהחומרים שבונים את הסוללה. אוקיי? כשאני לוקח את הסוללה ככה, כשהיא באוויר, הנה, המעגל מנותק, אין זרם במעגל, הנה, כרגע, אין זרם בסוללה, תבדקו אותה, 1.5 וולט. איזה יופי, סוללה שלי אחלה. אתה בא מחבר אותה למעגל, ומודד את המתח עליה כשהמעגל מחובר, בטוח פחות מ-1.5 וולט. תמיד. לא, מה זה בגלל שהיא צריכה? זה צריך שאני אומר, זה הסברים לא שווים לשום דבר. עכשיו אתה לומד למה זה ככה. בגלל שיש לנו פרזיט. הפרזיט הזה לוקח לי מתח. במקום לתת 1.5, שזה הברוטו, כן, במקום ככה לתת לי 60, שזה הברוטו, כן? הנגד הפריט הזה מוריד לי משהו. רגע, זה נגד פנימי, לא? נכון. לא יודע שאני איזה בחוץ או בפנימי, אתה מודיע. זה לא משנה, זה אם זה מחובר או לא. צודק, זה לא משנה אם זה בפנים או בחוץ. אבל בפועל, מאיפה צומחת ההתנגדות הקטנה הזאת? לא, כתוצאה מזה שזה ההתנגדות של החומרים שמרכיבים את הסוללה. זה לא משהו שאני מביא אותו באופן מלאכותי. זה ככה, הסוללה מטבע הדברים יש לה התנגדות. היא פרזיטית. איך אתה מבדיל בין סוללה, נגיד סינית, לסוללה איכותית? סוללה סינית, על שתיים כתוב 1.5. שתיים כתוב 1.5, מה ההבדל? הסוללה הסינית, הסוללה מחומרים שלא נדע מצרות, התנגדות פנימית שלה יותר גבוהה. ואז מה יקרה? שתיים יעבדו לך, אבל בגלל שיש לה התנגדות יותר גדולה, מבחינת האפקטיביות, קודם כל תהיה לך מתח יותר קטן, וגם החומרים האלה יגרמו שהיא תיגמר יותר מהם. מבין? קיצר, סתם לא רק דור הסל. לא סתם אני אומר את זה. ממש לא. דור הסל, אני יודע, אין את ג'ייזר, כל שפות... אז רואים ש-U, ברגע שהמעגל פתוח, U ו-E זה היינוח. אנחנו עוד ניגע במסקנה הזאת כשנלמד אופיינים, זה חשוב מאוד. אוקיי, אז יש לי את U, אני צריך עכשיו את UR1. UR1 כמה שווה? גם 0, וזה גם צדקת. UR1, למה זה שווה 0? כי עוד פעם זה I total כפול התנגדות. הנה, למי שעדיין לא קלט. 0 כפול 50, מה לעשות זה 0? ו-U, R, X, נקרא לזה, שווה גם, כמה מפתיע, דרך אגב, אני עדיין לא יודע כמה זה RX, אבל זה גם לא מעניין אותי. 0 כפול RX, זה שווה 0 וולט. זה חלק א', אוקיי? לראות, וולט מטר זה לא אוטומטית 0. ב', כשאתה תכתוב חוברת שלמה בכתב יד נראה אותך. ב', חשב את קריאת מכשירי המדידה כאשר מפסק S סגור והזחלן C נמצא בקצה B של הרלסטאט. קודם כל נסגור. ואת הזחלן אני שם כאן. בדיוק. עכשיו בעצם ה-RX זה תכלס, זה R2. אני לוקח את כל כולו, אני מרשה לעצמי עכשיו לכתוב. אז עכשיו זה מעגל פשוט. 60. נכון, עכשיו זה מעגל האבא של הטורים. אם לא אתם יכולים להסתבך, לחזור על כל הדברים. בואו נעשה את זה. כולם מבינים שאני חייב למצוא פה את I total, כי גם יש לי מכשיר מדידה וגם אני צריך אותו לשאר החישובים. אז בואו נעשה את זה. הסעיף ב'. S מפסק סגור ו R X שווה 60 אז בוא נראה I total שווה פשוט ל-E חלקי R1 R2 R קטן שווה 60 חלקי 120 חצי אמפר
מי לא קלט מה עשיתי? עשיתי אי חלקי, כולם רואים שכתוב פה R total? רצינו ללמוד יחד. זה שקט. כן. היה שקט. אל תעשו יותר רעשי ממה שמסובב. הוא כבר מעולה. זה עדיין לא. כולם רואים שכתוב פה R total? כן. בסדר? אני לא יכול דווקא לעשות חישוב בנפרד של R total. זה פשוט, כולם רואים את זה. יצא לי חצי אמפר, יופי, זה גם הנעל, כמה מודד האמפר מטר. נקסט, U שווה E פחות I total כפול R שווה 60 פחות חצי כפול 10 שווה 60 פחות 5 שווה 55 וולט. 60 פחות 5. שימו לב, המתח ברוטו שצריך לצאת לי מהסוללה זה 60. כמה אני מקבל בפועל? 55. ותראו, שנייה אחת, ואם למשל הזרם יהיה עוד יותר גדול, נגיד הזרם לא יהיה חצי אמפר, נגיד הזרם יהיה 1 אמפר, מה יקרה? יהיה עליו עכשיו 10 וולט, אני אקבל נטו 50 וולט. וכמה שהזרם יעלה יותר, הפרזיט לוקח עוד יותר. זה לא טוב. אוקיי? התנגדות פנימית זה דבר לא טוב. הוא עושה לי הבדל בין נטו לברוטו. בסדר? לפי הציור, כאילו יש מפל מתח על המקור מתח, נכון? לפי הציור בחוברת. לא, כי יש שאלה כזאת. מה זה מפל מתח? הוא מסמנים שם את... V2. V2 זה עלר אחד. אז סליחה, V1. זה מה שסימנתי. אז אני שואלת, במידה ויש דבר כזה, תמיד לוקחים את המקור מתח פחות ההתנגדות פחות ה-R הקטן? לא, תלוי. צריך לראות מה כיוון הזרם. זה לא אוטומטי, אנחנו נראה זה בהמשך. יש גם מקרה שהסוללה ניתנת. ואז אתה גם יש את זה, זה פלוס. דווקא הפרזיט כאילו מוסיף. אבל תמיד הפרזיט הזה עושה הבדל בין נטו לברוטו. ואם ההתנגדות הקטנה הייתה מהצד השני? זה לא משנה. לא משנה בכלל. חבר'ה, שואלים פה שאלות טובות מאוד ואתם מדברים בינתיים. אתם צריכים להבין. זה שאני סימנתי את R קטן פה, זה לא מעניין. אפשר לסמן אותו גם פה למעלה. העיקר האחור היא שזה יהיה בתוך מסלול הטיול, מה אכפת לי מה עשית? רגע, זה בטוח. אוקיי? יהיה לך 10 רכיבים בתוך מסלול מסוים של טיול. מחוברים כולם בטור, מה אכפת לי? תשימי למעלה, למטה. העיקר שהם בסך הכל בפנים, אוקיי? אז זה לא משנה אם זה... כל ההסברים, יש אנשים מסבירים את ההיגיון. תראה אבי, יש לך מקור מתח וההתנגדות צריכה להיות פה. למה? כי זה מתנגד לו, מפריע לו לזרם, שטויות. זה פשוט שטויות. מה, באמת בתוך סוללה תפתחו אותה, יש מקור מתח ונגד קטן בפנים? שטויות. זה לא שבאמת יש נגד של 10 אום. זה הסך הכל, כל ההתנגדות של כל החומר, היא מתנהגת כמו נגד כזה. והנה. רואים, הוא מתנהג כמו פרזיט. מה זה משמעות פרזיט? לחבר אותו בטור. כשנגיע לאופיינים אני ארחיב את זה יותר. טוב, זה U. צריך עכשיו למצוא את UR1. לא מסובך. UR1 שווה I total כפול R1. תרגילים משעממים, זה חצי כפול 50 שווה כמובן 25 וולט. ו-UR2, אני יכול כבר לרשום I total כפול R2, חצי כפול 60 שווה 30 וולט. ואם תסתכלו טוב, 30 ועוד 25 ועוד 5 וולט שנופל על R קטן, אני מקבל את E, וזה חייב להיות ככה. אוקיי? זה חייב להיות. כי אם תסתכלו טוב, אם אני אעשה כאילו טיול מפה לפה, אני מקבל 60. ואני יכול לעשות גם טיול מפה לפה, כאילו לבוא מהצד השני, זה גם חייב להיות שווה 60. כמו זה חוק כיחוף למתחים. אין דבר כזה שבמסלול אחד קיבלת 60, מסלול שני תקבל משהו אחר. אין דבר כזה. חד וחלק. זה חוק בל יעבור. אוקיי? אז זה היה סעיף א'. סעיף ב'. זה הבית. סעיף ג', סליחה. סעיף ג',
חשב את קריאת מכשירי המדידה כאשר המפסק S סגור והזכלן C נמצא בקצה A של הרסטאפ. אז גילו נקד. גילו קצר עולה. בלי נגד. בלי נגד R2. בדיוק. R2 בעצם לא רלוונטי. אני מדלג עליו. ממש ככה. זה סעיף ג'.